בחרנו נקודות ציון בחיינו שאנחנו אוהבים לקנות את הירקות של שבת. את ה... לשתות את הקפה. לאכול את הפלאפל של שישי בצהריים, את הפלאפל לגבריאל. לקנות את הפדים וכל מה שצריך בסופר פארם פה וזה. לקנות תבלינים אצל הגרוזיני גם כן, זה מה שמקיים אותנו, אז פרגנו. אני מתחתנת עם אפי שושני. כן, היום זה יום מסלולותיי עם גלית גבאי שושני בעוד שעה. אהובי. בחירת ליבי, אהבתי, חלום חיי. היה שווה לחכות 41 שנה לרגע הזה, באמת. יאללה, שיהיו לנו חיים טובים נפלאים, עד קצת הימים.